ערי המולדת כן, מהפך. כמו לוויתן שאיבד את חוש הכיוון. חיסול לטרור. איזו יסוד שלום מיכה. שלום אפרת. אנחנו ממש לאחרונה סיימנו להקליט 20 פרקים של הפודקאסט החדש שלנו, מפלגת המחשבות, הרעיונות הגדולים שמאחורי הפוליטיקה הישראלית. מי שרוצה להבין, לא באינטרסים, בתככים, בכוח, במזימות, אלא את הרעיונות שמניעים את הפוליטיקה בישראל, זה המקום. והיום אנחנו רוצים לעשות זום אין, בעיניי על אחת הסדרות המעניינות שעשינו, אין כולן מעניינות, כולם היו בניי, כולן היו בנותיי, נכון? אבל הסדרה לציונות הדתית הייתה, אני חושבת, מעניינת במיוחד, בגלל נקודה מאוד מאוד ספציפית, כי הציונות הדתית נמצאת ברגע נורא נורא מעניין, מבחינת הביוגרפיה הרעיונית שלה. הרגע שבו היא לכאורה בשיא, מי היה מאמין שיהיה ראש ממשלה חובש כיפה היום במדינת ישראל, זאת אומרת אנחנו כולנו, אם היית צריך להאמר מה היה זה, אולי רמטכ"ל, אולי לא יודעת, ראש ממשלה, אף אחד לא ראינו את זה מגיע, אבל הרגע הזה שבו כאילו הציונות הדתית בשיא שלה, הוא גם הרגע הכי נמוך שלה, כי הפיצול בציונות הדתית הוא דרמטי, הוא אתה יודע, הוא אמוציונלי, הוא סוער, חלק מחבריי הטובים במגזר, ממש ברמה של לא מדברים אחד עם השני, כאילו זה קצת מזכיר את הפיצול של איחוד מאוחד בתנועה הקיבוצית במתי שזה קרה. אז אני חושבת שכדי להבין את הדבר הזה, שבאותו רגע ממש יש נקודת שפל ונקודת שיא, צריך לחזור אחורה לאיפה הכל התחיל. וזה בחירה מעולה, כאילו לחשוב דווקא על זה. אני אגיד לך למה, כי יש כאן טענה פילוסופית. שרעיונות משנים את העולם. האם רק רעיונות משנים את העולם? ולא רק את העולם, את הפוליטיקה. את הפוליטיקה. ואי אפשר להבין את המציאות בלי להבין את האידאות שמאחוריהן, והציונות הדתית זה טסט קייס נהדר. מדהים. כי יש כאן סיפור על רעיון שהשתנה, הרעיון המארגן שהציונות הדתית השתנה, ובעקבות השינוי ברעיון, הכל השתנה. סוציולוגיה השתנתה, הפסיכולוגיה השתנתה, ובסוף הפוליטיקה השתנתה. בואי נחזור אחורה לשנות ה-50. אז בשנות ה-50 וה-60, האמת גם לפני כן, ציונות הדתית סבלה מרגשי נחיתות, ואלו היו רגשי נחיתות כפולים. הם הרגישו, הציונים הדתיים של פעם, שהם לא הדבר האמיתי. החרדים למשל, הם דתיים באמת. הם הדבר האמיתי. זה בא לידי ביטוי בכך שהם הרגישו שהישיבות החרדיות, הם הישיבות האמיתיות, והעילויים, התלמידי חכמים של הציונות הדתית, כשהם באמת רצו להוכיח את עצמם, הם המשיכו הלאה לישיבות החרדיות. ולא רק זה, זה גם עבד הפוך, זאת אומרת, המחנכים בישיבות התיכוניות של הציונות הדתית, היו מחנכים חרדים. נכון, כי רבנים אמיתיים הם חרדים, לימוד אמיתי הוא חרדי, דתיים אמיתיים חרדים, והציונים הדתיים אמרו לעצמם, אנחנו סוג של דתיים... לייט. כן, נכון. זו מילה שלא הייתה אז, אבל זו הייתה תחושה, רגשי נחיתות הם הדתיים אמיתיים. מן הצד השני, מסתכלים על ההתיישבות העובדת, על הפרויקט הסוחף של המושבים, של הקיבוצים, של המפאיניקים. הם הרגישו שזאת צבריות, זה צבר. לצבר יש כובע טמבל, אבל מה אין לו? אין לו כיפה. אין לו כיפה. הישראלי האמיתי הוא חילוני. הציוני האמיתי הוא חילוני. ומה אנחנו? אנחנו לייט. אנחנו פשרה. אנחנו... מדמים לדבר האמיתי. טוב, זה לא היה במודע, כלומר, זה לא היה, זה לא נאמר, זה היה משהו תת מודע. נכון, אבל מאוד חזק, מאוד חזק. הם ישבו בין הפרויקטים. הם היו המקף, נכון? נכון. הציונות דתית עם מקף באמצע? נכון. זה המקף הזה. נכון, וזה מקף שהדרך הכי טובה להבין אותו, זה מקף מחליש. למה מחליש? אני ציוני ואני דתי, אבל אני לא ציוני. עד הסוף. כמו המפאיניקים. ואני לא דתי עד הסוף. כמו החרדים. אני ככה. זאת אומרת, הציונות שלי מרסנת את הדתיות שלי, והדתיות שלי מרככת, מעדנת. את הציונות שלי זו זהות, קראנו לזה בסדרה, זהות לא כריזמטית. זהות לא אטרקטיבית. ואגב, אני זוכר שסיפורים
של ציונים דתיים בשנות ה-50 וה-60 היו מסתירים את הכיפה הסרוגה שלהם. נכון, הם היו הולכים עם כובעי קסקט נכון, וברט קסקטים, וכאלה. כן, אנחנו לא דתיים, אנחנו, כן. זאת אומרת, זו הייתה... עכשיו, למה זה? בגלל שהפרדיגמה של הציונות הדתית, זאת אומרת, המקף, הדבק שהדביק את הציונות לדת, היה דבק שנוצר על ידי הוגה דעות מאוד מעניין, הרב יעקב ריינס. דיברנו עליו בפרק הראשון של הסדרה. שדיברנו עליו וניתחנו אותו, וזה, אנחנו קראנו לזה ציונות דתית, אנחנו כאן בעקבות הבחנה של מורה שלי, אבי רביצקי, ציונות דתית של דו-קיום. אני גם ציוני, ואני גם דתי. אתה קראת לזה זברה. הבחנה של מורי זאב הרווי, שלימד אותנו בשנה הראשונה, בחוג לפילוסופיה, לוקח אותך עכשיו ב-1998, זה משהו, כן. זה באמת חשוב, שהוא הסביר את ההבדל שבין סינתזה לבין שילוב, אז הוא אמר, שילוב, שאתה לוקח שחור ולבן ויוצא לך זברה, או מעבר חצייה. סינתזה, שלוקח שחור ולבן ויוצא אפור, זאת אומרת, זאת אומרת, התוצאה היא שונה מהמרכיבים שהכנסת לתוכה. והציונות הדתית של ריינס הייתה שילוב, היא הייתה תערובת ולא תרכובת, היא הייתה מעבר חצייה, אבל גם ציוני, גם דתי, יש ביניהם מידור, והם לא משפיעים אחד על השני. וכל עוד זה היה המודל, אז הם חשו רגשי נחיתות כפולים, בגלל שהכתבים השונים של הזהות הממודרת ריסנו אחת את השנייה. אני חושבת שאתה אומנם מגדיר את זה כשנות ה-50 ושנות ה-60, ותכף נדבר על מתי הדבר הזה התחיל להשתנות ולמה, אבל אני חייבת להגיד שבתור מי שגדלה בציונות הדתית בסוף שנות ה-70 ושנות ה-80, עוד היו הדים של הדבר הזה גם אז. היו ריקושטים של הדבר הזה גם אז. זאת אומרת, היו שאריות של רגשי הנחיתות האלה מול החרדים, ושאריות של רגשי הנחיתות האלה מול הקיבוצניקים, למרות שיש את הקיבוץ הדתי גם, אבל זה נשמע לי, אני עוד ספגתי את ההדים של הדבר הזה. נכון. אגב, הקיבוץ הדתי, שאני מעריץ את הקיבוץ הדתי, זה סימן היכר של אנחנו גם. לכם יש קיבוץ, אז לנו יש קיבוץ דתי. לכם יש סוציאליזם, עבודה, תנועת העבודה, אז אנחנו תורה ועבודה. אנחנו המצטרפים, אנחנו המחכים, אנחנו מדמים אליכם. אז חיים ברגשי נחיתות כפולים, אפשר לומר, על פי הספירה שלי, 70 שנה. הציונות הדתית הפוליטית קמה ב-1902, ורק בשנות ה-70 הכל משתנה. מה שמשתנה, האופן שבו הלחימו את הציונות לדת, זה מה שהשתנה. הדבק שחיבר ביניהם השתנה. המקף, התפקיד של המקף השתנה. והמקף פתאום קיבל תפקיד, המקף קיבל טעם משיחי. אתה פתאום מסתכל על החרדים, ואתה אומר, אנחנו יותר דתיים מכם. עכשיו, למה? פה צריך להבין משהו, זה רעיון אחד ברב קוק. אלוהים פונה אל האדם לא רק דרך התורה, גם דרך התורה, אבל גם דרך ההיסטוריה. ולכן, אנשים גדולים הם פרשנים, נכון? אז הרב קוק, הוא היה פרשן לא רק של טקסטים קדושים, אלא גם של ההתרחשויות הקדושות. ובטקסטים קדושים, כפי שאת יודעת, יש פשט, אבל יש גם דרש ויש רמז, ובתחתית, בקרקעית של הטקסט, יש את הסמך, את הסוד הגדול. אז אומר הרב קוק, גם בהיסטוריה יש פשט. מלחמת העולם הראשונה זה אירוע. החלוצים זה אירוע, זה פשט. אבל הוא אומר, הפרשן המיסטיקאי מחפש את הסוד שבתוך האירועים. והסוד הוא מה אלוהים רוצה ממני, מצפה ממני. והרצון שלו מתגלה בדרמה ההיסטורית. אז אם אלוהים פונה אל האדם, גם בטקסט הקדוש וגם בהיסטוריה הקדושה, אז הקמת מדינת ישראל והניצחון במלחמת ששת הימים מפרש זאת כך, בנו יחידו של הרב קוק, הרב צבי יהודה קוק, אלוהים פונה אל היהודים, אלוהים פונה אל עם ישראל, והוא מצפה מהם מה? להבין את המסר. להבין את המסר, להקים את המדינה, לחזק את המדינה, ליישב את כל האזורים שעכשיו נכבשו או שוחררו במלחמת ששת הימים. במילים אחרות, החרדים מצייתים לספרים. אבל הם לא מצייתים לרצון של אלוהים כפי שמתגלה בהיסטוריה, באירועים, ובמובן הזה הם לא קשובים לרצון של הקדוש ברוך הוא, והם לא פועלים לממש את הרצון של הקדוש ברוך הוא. אם את רוצה את זה הכי פשוט, בלי כל הסרבול הזה, לאלוהים יש תוכנית גדולה, משיחית, הסתרת. אנחנו מצפים מאיתנו היום להגשים את התוכנית של אלוהים. מי עושה את שתיהם יחד? רק הציונות הדתית. הציונות הדתית. כי החילונים מגשימים את התוכנית של אלוהים, הם בונים יישובים, הם בונים קיבוצים, הם בונים מדינה, אבל הם לא מצייתים
להלכה של אלוהים. הדתיים האמיתיים זה הציונות הדתית. ופתאום רגשי נחיתות מול החרדים הופכים לתחושות של עליונות מול החרדים, וזה רק חצי מהסיפור, נכון? כי יש את הצד השני של המשוואה. נכון, מול החילונים, וזה אני חושב שזה יהיה הרבה מהצופות והצופים שאני מכירים את זה מקרוב, מרגישים שמשהו באידיאליזם הציוני, בעולם החילוני, נחלש. ונוצר נרטיב ציוני דתי, על למה האידיאליזם, מסירות הנפש, הפטריוטית הציונית, אצל חילונים, למה זה נחלש? זה נחלש, כי הם חילונים. כן, זה הנרטיב, אתה יודע, יש לזה כל מיני, אנחנו דיברנו גם בסדרה על התרומה של מלחמת יום כיפור, לסיפור הזה, להחלשת הדבר הזה. יש נרטיב, מסתכלים ואומרים, וואו, למה הם פחות ציונים, למה הם פחות חלוצים, למה הם פחות פטריוטים, למה עוברים תהליכים של אינדיבידואליזם וליברליזם וכל התופעות האידיאולוגיות שכביכול מחלישות המסירות הציונית, למה? כי הם חילונים, אנחנו הציונים האמיתיים. אצלנו הציונות, יש לה, הכוח שדוחף אותה הוא כוח דתי, אנחנו ציונים על סטרואידים, זה מה שאנחנו, שימי לב מה קרה למקף, נכון? המקף. במקום להחליש את שני הצדדים שלו, הוא בעצם מעלה אותם בחזקה. נכון, אני יותר דתי בגלל שאני ציוני, ואני יותר ציוני בגלל שאני דתי, בלי אחרות המקף לא מחליש את שתי הכתבים, הוא מגביר אותם, וכך רגשי נחיתות כפולים הופכים רגשי עליונות כפולים. הרבה פעמים רגשי עליונות כפולים. אנחנו יותר ציונים מהחילונים, יותר דתיים מהחרדים, והנה פתאום קבוצה שמתמלאת בכל כך הרבה ביטחון עצמי. אפשר עוד שיפוטים כלפי הביטחון עצמי, לקרוא לזה יהירות, לקרוא לזה התנשאות. וגם באמת קוראים לזה. נכון, אבל לפעמים כשהיא מתמלאת בכל כך הרבה ביטחון עצמי, היא מרגישה עכשיו במשל השחוק, הם רוצים, נדמה לי שזה משל מי שהמציא אותו, זה עמוס עוז, שדימה את כל הציונות לרכבת, הקטר זה מפאי, ומה זה הציונות הדתית? זה המש"ק דת. זה נכון, זה המשגיחי הכשרות, יש כאן איזה קפיטריה ברכבת. אז עכשיו, פתאום, כשיש את התפנית התיאולוגית, כן, שפתאום המקף הוא משיחי, שמייצר תפנית פסיכולוגית, מרגשי נחיתות לרגשי עליונות, פתאום יש גם כן אמביציה פוליטית חדשה. להפסיק להיות משקי הדת, ולהתחיל להיות הקטר. והתהליך הזה מתחיל לקרות משנות ה-70, תוך שנות ה-80, ואולי עכשיו יש רגע מאוד מאוד מעניין באמביציה הזאת של להיות הקטר, אבל שימי לב, זה ניסיון להבין פוליטיקה מלמעלה. תיאולוגיה משתנית, היא משתנת הפסיכולוגיה, והיא בסוף יוצרת דחפים פוליטיים חדשים, שבסוף משנים את המציאות הפוליטית עצמה. את כל הדבר הזה שאתה אומר עכשיו, את הרגע שבו המקף הופך ממחליש למגביר, אפשר למקד ברגע אחד, נכון? נכון. לרגע הזה קוראים סבסטיה. נכון, נכון. אז סבסטיה זה הרגע שבו קבוצה שמתיישבים עולים, אגב, שוב ושוב ושוב על איזשהו הר בשומרון, ובסוף מצליחים כנגד התנגדות של הצבא ושל חלקים בדרג המדיני, זה מורכב, מצליחים להקים את היישוב, שיהפוך ליישוב קדומים, הם יהיו חלוצים של התיישבות בשומרון. עכשיו אמרתי מילה מעניינת, חלוצים. המילה חלוץ, יש לה מובן מאוד מאוד ספציפי במיתולוגיה הציונית. יש לה מטען היסטורי. חלוץ זה התרגום של אוונגרד. עכשיו, מה זה אוונגרד? זה מושג שמגיע ממהפכנים רדיקליים ברוסיה. מה זה אוונגרד? אז האוונגרד, אני מבין זאת כך. אוונגרד הוא דומה לנביא, אבל מאוד שונה מנביא. לשתיהם יש יחסים אינטימיים עם העתיד. רק הנביא, הוא רואה את העתיד. האוונגרד מאמין שהוא העתיד. שהוא חי עכשיו, איך שהוא חי עכשיו? הוא זרוע של העתיד בהווה. נכון. אם אני אוונגרד, אני מאמין שהאופן שבו אני חי עכשיו, ככה כולם בעתיד הולכים לחיות, אבל יותר מזה, בגלל שאני חי כבר עכשיו את העתיד, בכך שאני עושה את זה, אני מביא את העתיד. הנביא לא מביא את העתיד. הנביא רק רואה. הוא לא עושה מעשה אקטיבי. הוא העתיד. אנחנו חיים. עכשיו התודעה של החברים והחברות של העלייה השנייה הם שם אוונגרדים. קבוצה כל כך קטנה מתיישבת, מקימה קבוצה בגדגניה. כל כך קטן, היית חושבת כל כך שולי, כל כך לא חשוב. בתודעה שלהם, הם העתיד. והאמת היא שזה גם נכון. וזה הצליח להם. בסוף הם צדקו. זאת אומרת, קבוצה קטנה חיים, אומרים, בואו נחיה בארץ ישראל, כי בסוף רוב העם היהודי יחיה בארץ ישראל.
הם בדרך להיות צודקים. כן. קבוצה קטנה אמרה, בואו נדבר עברית, ואז כל העם היהודי ידבר עברית. למה שכל העם היהודי ילך בעקבותם? כל העם היהודי הלך בעקבותם. הם גם אמרו, בואו נהיה סוציאליסטים, וכולם יהיו סוציאליסטים. זה פחות קרה. זה פחות קרה, דיברנו על התהליך הזה. אבל הם הבינו שהם אוונגרדים, הם חלוצים, הם העתיד. והם אכן היו, הם באמת היו אוונגרדים, וכולם הלכו בעקבותם. כולל הציונות הדתית. כל הציונות הדתית, הם כזה, בואו נהיה כמוהם. בסבסטיה זה הרגע שבו ציונים דתיים אמרו, עכשיו אנחנו האוונגרד. אתה הגדרת את זה כשדיברנו בפודקאסט, באמצעות השיר, אנו נהיה הראשונים. כן. עכשיו אנחנו הראשונים. אנחנו נהיה הראשונים. אנחנו עכשיו מקימים יישוב בשומרון, ויבוא יום, ואתם תבואו בעקבותינו. מאות אלפי ישראלים יגורו בשומרון. דרך אגב, הם צדקו. הם פתאום החליטו שהם אומרים, אנחנו האוונגרד, אנחנו לא נגררים אחריכם, מעכשיו אנחנו גוררים אתכם. אם תרצי, סבסטיה זה הדגניה של הציונות הדתית. וזה אולי סימן ההיכר לרגע שבו הכל משתנה. שעוברים מרגשי נחיתות כפולים לרגשי עליונות כפולים, אנחנו לא נגררים, אנחנו גוררים. את צודקת, את אמרת שבשנות ה-80 עדיין היו הדים של נכון. לקח זמן למהפכה הזאת להיות אבל היא קרתה, בגלל שאני אומרת, במעבר משנות ה-80 לשנות ה-90, אני מסתכלת על הביוגרפיה שלי, בשנים הצעירות יותר, היו הדים של הדבר הזה, לקראת סוף שנות ההתבגרות שלי, בתחילת שנות ה-90, ולא נסגיר בדיוק את הזה, זה כבר היה מאוד ברור. כבר לא היו מחנכים חרדים בישיבות התיכוניות, כבר לא היה את הנשיאת עיניים הזאת, כבר התחיל הדיבור המתנשא, אני מרשה לעצמי להיות שיפוטית כי אני שם, אני מבפנים, כן? התחיל הדיבור המתנשא עליהם, על החילונים, שהם איבדו את הערכים, עכשיו תורנו, זה אנחנו אלה שמובילים. אז אי אפשר להבין את הפוליטי בלי להבין את הפסיכולוגי, שהוא תחושת עליונות שנוצרת, או ביטחון עצמי מהפחות שיפוטיים שנוצר, ואי אפשר להבין את הפסיכולוגי בלי להבין את התיאולוגי, את האופן החדש שבו מלחימים ציונות לדתית, את ההיפוך בתפקיד של המקף, שההיפוך הזה שנובעים מציונות דתית של הוגה שרבים מי שצופים בד לא הכיר, ריינס, להוגה שרבים מכירים, אבל לא לגמרי מכירים הרב קוק, והתפנית התיאולוגית שמסבירה הכל, על זה סדרת 4 הפרקים שלנו, מתוך 20 פרקים על הפוליטיקה הישראלית. נכון, ומי שרוצה ורוצה להבין איך השיפט הזה בעצם מתבטא בפיצול הפוליטי בין מפלגת הציונות הדתית בראשות סמוטריץ' למפלגת ימינה בראשות ראש הממשלה דהיום נפתלי בנט, יצטרך להקשיב לפודקאסט שלנו. תודה רבה. כן, תודה לך.